תודה שהצטרפתם לסימפלברי. היום אנחנו נעבור על אפליקציה שנקראת ולינגו. לאפל יש את סירי, גם לאנדרואיד יש מערכת קולית שתעזור לכם, וגם לבלקברי יש את ולינגו. אז כן, זה לא באמת סירי וזה לא הכי מתקדם שיש, אבל זה בהחלט יכול לעזור לכם למצוא, להתקשר ולעדכן סטטוס בפייסבוק או טוויטר בצורה הרבה יותר נוחה. האפליקציה פשוטה מאוד להתקנה. ברגע שמתקינים, מורידים את האפליקציה מהאפוורד, הוא יבקש מכם לנטרל את המקש הצדדי כדי שהוא יוכל להיות בשימוש לטובת הוולינגו, ומאותו רגע כל מה שאתם צריכים לעשות זה בעצם לחפש. זה פשוט מאוד, לחיצה קטנה על הכפתור, יופיע לכם גוגל wineries in Jerusalem, והוא בעצם מחפש. זה פשוט מאוד, אתם יכולים לקבוע איזה דפדפן זה שיחפש דרך הגוגל, דרך הבינג, ומהר מאוד אתם תגיעו לנתון שאתם רוצים. אפשר, אם אתם רוצים לעדכן סטטוס, אפשר לעשות דבר כזה, פייסבוק סטטוס, בלקברי אקשן, ובאותו רגע הוא כבר ידע לזרוק לכם את העדכון. בלקברי אקשן, אתם רוצים לעדכן, update, והתקנתם סטטוס לפייסבוק. האפליקציה תומכת רק באנגלית, אין עברית, אל תנסו לדבר בעברית. אתם יכולים לחפש כל דבר שאתם רוצים. אפשר להתקשר לאנשים בתנאי שאנשי קשר נמצאים באנגלית. ניתן לשלוח מיילים לאנשים, כמובן הקונטקט חייב להיות באנגלית. אתם יכולים להשאיר לעצמכם הודעות עם קידומת של נוט. יש לכם מגוון אופציות לשאול מתח, כל דבר שעולה על דעתכם. כמובן, הכי חשוב, אנגלית רהוטה. זה ולינגו, נחמד מאוד, יעזור לכם ברגעים של שעמום, או כשאתם בלחץ ואין לכם כוח לכתוב. כמובן יש באפליקציה עצמה אפשרות לראות איך מחפשים ומה צריך להגיד כדי שהאפליקציה תדע להגיד. נקווה שהיא תמשיך להשתפר, נקווה שיום אחד גם יהיה עברית, אולי בבלקברי 10. זה כרגע העוזר האישי לבלקברי. תודה.